This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. Read by Omri Lernau, Jerusalem. אסופת סיפורים מעמק אחור, מאת יוסף חיים ברנר. סיפור שישי, נדודים, חלק ב'. בעת ההיא היה בהתעוררות מיוחדה גם שמעיה הפרוש, החסיד החבדי, שהסביר בארוחה בבית הלובביצ'י לפני עדת יהודים את המהפכה הנפשית של השר מן הדרך, ומסר פרטי הסיבות שבגללן התגלה הריב בין החותן לחתנו. עוד אשתקד כבר נפל סכסוך ביניהם. רב נתן חפץ כי גם שלמה יהיה מסנגד כמוהו, אבל האברך קרא כל אחד, כי אינו יכול בשום אופן להישאר מסנגד, כלומר לראות רק את קליפת התורה ולא את תוכי תוכיותה. הוא נמשך אל החסידות והפנימיות כמו במלקחיים ממש, כלות הנפש. נו, נתן הלא הוא נתן, גסות רוח ומחלוקת. הראיה, כלומר האישה הצעירה, התעלפה, וההוא גברה עמד על דעתו, וסוף סוף נסע אליו יחיה, וחזר על כל הכתבים, לא הניח דבר גדול וקטן, ולא יצא בשלום. לא כל אדם זוכה. קושיות חמורות נשארו בליבו, ונפגע. הנה לדוגמה ידוע וגלוי הוא לכל אנשי שלומנו, שריבו רבבות עלמין אשר אין לערך ומספר, כולהון רק קרן אור של אין סוף, ברוך הוא, שנשתלשל למטה בהשתלשלות אין קץ, דרגין ללפנים מדרגין, כדי להצרף בצירופים וצירופי דצירופים, עד שישובו למקורן מזוקקין ומצורפין. דומה פשוט בתכלית הפשטות, והוא השוטה שואל אחרי כל אלה. כיוון דכל התכלית היא שיבה למקור, הרי סוף סוף עולם דבריאה לאיזה צורך? לכאורה הן יבין כל תינוק, בלי כל ספקות, שזה מחסדי הבורא יתברך שמו. לבל יוכלו בני נשי נהמה דכספה. ולמאמינים, בי מאמינים, דבר זה ודאי הוא בעזרת השם, אלא שנשמתו של אותו האיש היא מקליפה נוגה. בחינת נשמת אחר, שקיצץ בנטיעות כידוע, ודי לחכימה. וי, סופו הוכיח על תחילתו, שבנסתרות לא היה לו עסק, כי יצא מרעה לרעה, והחל להספיק בילדי נוכרים, ונתבלבל. והכל זמזמו בשפתיהם, הכל נענעו בראשיהם, הכל ניבאו כי בקרוב יצא מדעתו. מלבד אלה שטענו בחוזקה, כי כבר מטורף בדעת הוא להלכתו, שהרי כלום יעמוד לב באיש בריא לעזוב רכוש גדול כזה של רב נתן, ואלמלא היה רק אפיקורס מלבד, לא משוגע ממש, היה בוודאי חוזר בו, והברירה הלא הייתה בידו. ומידך גיסה, וכי אפשר הדבר באמת, חזקו אחדים את הדעה הזאת, וכי אפשר שיחשוב אדם בכל המוחין במה שלא הורשע, ובדברים שלמעלה מן השכל, ולא תתערף דעתו עליו? ברם, נבואתם של מגידי מראשית אחרית אלה, לא נתקיימה לגמרי. רשמי פני שלמה והתכווצות קרני עיניו בשעת צערת נפשו, העידו בו למדי, שלהבתו לא עבדה לו דעתו, שעוד לחצו הניצוצות הלוהטים בעוד המוצל מאש הזה. הייתה השעה ה-12. איצ'ה, מבלי לשאול את פי, אם מוכן אני לשמוע, שב לסיפורו מיד אחרי שקילה לברך. ישבתי. נראה היה כי היצור השתקן הזה אשר מבטאו לא ברור, ומילונו אינו מצטיין בעשירות נפרזה, לא יאף ולא ייגע לעולם לספר את העובדה המשמשת בתור מרכז לחייו,
וכי במידה ידועה עד גבול אפשרותו, הוא משתדל למצוא מילים נכונות וניבים מדויקים, בשביל לתאר את הדבר כהווייתו. ביותר הורגש זה כשהחל להביע לי את כל מצב חייו הפנימיים, לפני החתונה ואחריה, ובייחוד רגשותיו של התקופה בעת ההיא ששב שמר כצוררו לימים מועטים לבית, עיר מגוריו, והזכור חדר למעון באותו הבית ששכן בו הוא איצ'ה את אשתו החדשה, וחיו כאשר ציווה אדוני. כפי פרנסתנו הסתכרתי אז, וכמה היו צורכנו? שני אנשים, נו, השאר היה כן, לי לא חסר דבר, מוכן הייתי לעשות כל אשר היא רוצה. והיא, גם היא שונתה לטוב, גאוותה ושפלה, לא התאמרה בי, ופשיטה ללעוג בפניי חס ושלום, היא הייתה ככל אנשים. ורק לקחת את אמי לביתנו, לזה לא הסכימה. נו, הלב כואב בוודאי, אם זקנה, אבל מה לעשות? לריב איתה לא יכולתי. אני חפצה יהי כדבריה. ואם היא סבלה, סבלה, אבל הן בעת ההיא לכל הפחות מחתיה, נתתי לה להוצאותיה, כי תגור באיזה מקום בשכנות, והלורה היה 77, כשאחר המעשה עזבתיה לגמרי, בלי מגן ומחסה. וכי ידעתי אז באיזה עולם הנני ומה שאני עושה? אדוני האחד יודע מה היה קיצה. האומללה נשארה לעת זקנה כאונייה בלב ים, העודנה בחיים אתה? אוי אוי אוי, לעתים קרובות היא באה אליי בחלום פצועה ועיוורת, הלא רק בן אחד אני לה. שעה קצרה דלה עינו שלה מספר לאפלה שבחלון, כאילו ביקשה לדעת משם אותו הדבר הנסתר. אחי כן שב לעניינו. נו, אמרתי, אם לא באושר, אבל במנוחה נחיה, ברוך השם. אבל היינו דאמרי אנשי, האדם יחשוב והקדוש ברוך הוא ילעג לו. הו, כנראה אדוני לא רצה. ילג אנוכי, אין מילים בפי לספר הכל, לזה נצרך אדם מושלם. כחצי שנה אפשר לומר, חייתי ככל האנשים. אחר כך קרה הדבר הראשון. היא הפילה ילד מת. לא טוב, צער מרובה. ובכל זאת אפשר שהייתי שוכח גם את הדבר הזה בקרב הימים. והיה נו, אבל בעוד זמן קצר, אחרי הדבר, בא פתאום הוא, האוכר ישראל לעירנו. דבר שטות ייזכר, אמרי אינשי. אני זוכר שבשובי אז בערב הביתה, ואמצאי הוא שוכם בחדר השני, לא ידעתי את נפשי. לא ידעתי את נפשי מרוב צער. מה? מה? איני יודע בעצמי. לא טוב. ודאי, ליבי הגיד לי, אמנם הגיד, מיום בואו נשתנה הדבר תכלית שינוי. וכאן פורטו כל צדדי השינוי. ציורים שונים ומעשים רבים שבאו בגלוי ובסתר כאחד, רגשות מוזרים, מענים ומדאיבים של הכרת שפלות עצמו, של בושת בפני חטאי אחרים לנפשו, של קנאת גבר רפה בחזק ממנו, של תקווה נכזבה פעמים רבות, של הכרח להודות באפיסת עוניו להכחיד הרעה, של יראה מפני שחוק הבריות והצורך להעלים, לדום, והתפלץ הלב מלעג שעננים, והכל היה כמו מטושטש קצת, ובאופן משונה, באחת דרמה קטנה, פשוטה ומצויה, או עומדה באותם החדרים הצרים, דרמה שהנפשות הפועלות בה תוכלנה להיות רק מהמין ההולך על שתיים. וכך הגיע איצ'ה בסיפורו עד לאותו הבוקר שדקעה הוא קלה, ויווה את השינוי המוחלט בחייו, ויסיעהו מעיר מולדתו, ויפרידהו מעל אמו העובדה, ויחזירו ימים רבים על הפתחים בתפוצות ישראל, ויביאהו לבסוף להי העיר הנוכריה לו, להתגלגל בקלויז ערירי, גלמוד בדד, ולסבול חרפה ומצוקה גדולה כיום הזה.
זה היה כשישה או שבעה חודשים אחרי בו הממזר ההוא בתקופת טבת. היום קצר והעבודה בלי שיעור. צריך להספיק מים לכל בעלי הבתים. הלילות, להפך, ארוכים. ועל כן היה מנהגי בימי השבת לשכב לנוח תכף אחרי ארוחת הערב, ולקום בשעה השלישית לערך, ללכת לקלויז חברת משניות, לומר תהילים לאור הנר. עליך לדעת, ידידי, שבעיר מולדתי יש אמנם כבר בני אדם המנוערים מן המצוות, אך יש שם עוד יהודים אחרים לגמרי. בימות החורף בשבת, הקלויז חברת משניות, פתוח כל הלילה. ובכן, השכמתי גם אז כמשפטי, והתלבש, והיצא בלט ובחושך על בהונות רגלי לבלתי העוררה. לבי היה נשבר ונדקה למדי גם בלי זה, ולא אביתי לעורר עוד לעגה. הלו הם היו לועגים לי וקוראים אותי בשם ירא שמיים. שניהם כאחד היו טובים. בבתי חרושת עבדו מימי שחרותם. תורה לא למדו. ומה יש לדרוש מהם? כי יהיו יהודים כדוואי? את. ואומנם, בנשף אשר לפני הבוקר ההוא, באתי רעב ומצונן ועייף, שבור ממש, מבית התפילה. אני ממהר לקדש את החלות, היא שם בחדרו. נו, דבר רגיל. מלכה, מלכה, קידוש. והם, בצחוק מופקרים. כאלה הגויים הלועגים ליהודי. ולמה אני מספר לך, ידידי, כל אלה? להגיד לך כמה היה ליבי נמס, וצערי אין לשער. לדבר עם אבא זה ידעתי כי אין כל תועלת. ומה אדבר? אך לא. אני אומר דבר שקר, פעם אחת לא התאפקתי, ואחל. מלכה, כך וכך. איני זוכר בדיוק מה דיברתי. היא שכבה על המיטה, ואני יושב. ואיני יודע מאין נמצאה לי אז לשון כזו. אבל, ידידי, מה תדמה עשתה היא? אישה, כראוי, לא דיברה. לא דיברה כדוואי. לכתחילה כמו נתעצבה וכעסה. אחר כך צחקה. לדבר רק עם חיית שבא לי? נו. וכשהייתה היא צוחקת, ידידי, היו נעשים בליבי נקבים נקבים. אוי אוי אוי, עולם טוב, נו, מה יש פה להאריך? אשוב על ענייני. במה אני עומד? כן. יצאתי, ואעזוב את דלת הבית בלתי סגורה כמימים ימימה. הלבנה העירה, מחיי נפשות. נהניתי מאוד על אשר השכמתי קום. לקור החזק הלא הורגלתי, ברוך השם, ובבואי לבית המדרש, החמתי עוד את עצמי היטב היטב אצל התנור. אני הייתי מהראשונים, ואשב לא הרחק מרב אברהם, זכר צדיק לברכה. רב אברהם הגרודני היה אז עוד בחיים, והיה מגיד חומש בבית מדרשנו. כל השומעים עוד לא התאספו. ישבתי. והוא, זיכרונו לברכה, למד בפני עצמו מדרש, או ספר אחר, מאין לי לדעת, עם הארץ בעוונותיי, מאומה לא למדתי. אבל באמת, אף שלא הבנתי לימודו, הרגשתי עונג שבת באמת ובתמים, וגם דעתי נחה מעט. יסלח להם הריבונו של עולם, שלא קשורה ינהגו עמדי, יהי אדוני עמהם. האשמים הם? אנשים פשוטים אינם יודעים איך להיות יהודים כדוואי. ניחמתי את עצמי, ניחמתי, היטיתי אוזן ללימודים, אך גם בלאו הכי הנני ברוך השם בור שאינו מבין דבר. אך אז הראותי להבין בכל ימי השבת. אין הדברים נכנסים כלל לתוך אוזני, כמעט שאיני שומע כחרש מלידה. והלב, תיוך, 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 בלי הרף, אף רגע, תשמע, כתקתוק השעון ממש. הלב הוא נביא, אמרי אנשי, וזאת אמת? מה אתם אומרים? אני אומר את התהילים בלי לדעת כלל, חוזר על עמוד אחד 10 פעמים, ובקרבי כמו איש אחד יושב ומתגרה בי. רחמנות עליך, רחמנות הגדולה, מה הם חייך? ככלב הנחה בביתך. כאב ידידי, כאב אנוש. בקיצור, הבוקר העיר, כל היהודים קילו ללמוד, ויקונו להתפלל ותיקים.
אני גם כן הייתי מתפלל תמיד במניין ההוא, ואחר כך הייתי הולך לביתי לשתות ציקוריה. ואז, ידידי, בבוקר ההוא, איני יודע איך היה זה, גמרתי עומר להתפלל במניין השני, וללכת לעת עתה הביתה. איך אחר אומר, איזה רוח משכני לביתי, להבתי, או מי יודע, שבח לריבון העולמים, אצלנו היהודים, הלא לא דבר קטן זה, אשת איש. שכחתי, איך אמר הרב כשבאנו להתגרש, מילה חמורה. מה אתם אומרים? נו, אני שב לביתי, ניגש לפתח, נעול, ואחל לדפוק, 1, 2, 3. תמיד הייתי בא בשעה התשיעית, והייתי מוצאה עירה, ולא ידעתי מנהגה. היורדת היא לנעול את הפתח אחרי לכתי, אם לא? בקיצור, אני דופק עוד. אני דופק כרבע שעה. אין פותח. על ליבי לא עלה בכל זאת כל דבר החלילה. ידעתי כי הם מצחקים, משתעשעים, מתאבקים יחדיו, וגם זה דבר לא טוב מאוד, אבל מה? כי משומדים הם? בקיצור, אני דופק עוד, וכל דפיקה דופקת גם בליבי. סטוק, סטוק. בשרי סמר, חם לי וקר, אין פותח. אני ממהר לפתוח תריסי החלון ולדפוק בשמשות. לנגד עיניי חולפת בחיפזון בריאה לבושה לבנים. אני הלו, הנני בעל מום, ברוך השם, היטב לא ירא, ואדמה כי זו אשתי הולכת לפתוח. אני מחכה ומחכה, אין איש. ובכן, מי זה עבר, אה? בליבי חלשות ממש. האומנם? נכון הדבר כי נכון היום. אוי. פני המספר התכווצו. עינו הפקוחה נמלאה גם היא חרדה, והעיוורת התנודדה. לפי ראות עיניי, אומנם עוד רבות היה את לבבו לספר מחייו שאחר המעשה, אחר שנודע לו. אך שלמה, שהתעורר משנתו על ידי שאולו, הפסיקו לגמרי, בהתנפלו עליו, בטענות ומענות, על אשר יספר כל עיקר. למה, הוא שואל, מי ישמע, מי יוכל להועיל? שכבו פתאים, שכבו, לספר סיפורים ישבו, אה? ייסורים. ומי האשם? נו, למה? למה כל הדברים? נו! אית שנבהל בחושבו כי ראו ישן הוא, וכי מתוך שינה בו מדבר את דבריו. ובהכילו בדממה לסגור את החלונות ולהיכון לשכב מלמל בפני עצמו שאי אפשר להתאפק. אי אפשר. בלב. שכב גם אתה ידידי. הפסיק לאחרונה את התנצלותו ויפן אליי. כי עליך הלא לקום במהרה בעוד 3 שעות. הוא איש קשה השמש, איש קשה. כמעט כקצין, כגבי. רק מפניו, מפני קצין. הוא ירא בעצמו. היה במוצאו אותך פה, ירים כל זוועות. איצ'ה, רגלך בל תוסיף להיות פה. לגנבים אתה מניח פה לישון. בעיניו כל דל גנב. מה אתם אומרים? אנשים ישרים, טיפח רוחם, קריסים אבות, דם עניים, הגה השיקור בכל חצי ישן. גם לישון לא יוכל, התענך איצ'ה. הוא אינו ככל השיקורים. צרות. מילא אני, נו, אבל איש כזה. שכבתי על הספסל, ובהקשיבי לקולו של איצ'ה, שסך בלחישה, כי אם יגורש, לא יהיה רע, אין רע, גם בלי זאת הוא צריך לשוב אל אמו, היורצייט של אביו הוא בי"ז בשבט, ולה הוא בן יחיד, קדיש יחידי, הוא יצבור מעט כסף, בית רחוקה, אבל הוא יחזר על הפתחים עד בואו שמה. קדיש. וישן. השיקור שכף פרקדן והשתעל, בשאולו כמו צלצל הד קריאתו, הבל בהחלט. רגעים אחדים טבעתי גם אני בזרם רגשות מדכאים ומחלים. הוי, מה לי אלה, מה? אחרי כן הזדעזעתי, וכל חושה התקוממו בי. לא. וכעבור שנת נדודים של התעסקות תוכית בשאלות עולמיות,
התגברתי וקמתי מדאגה בדבר פן ירדם ובא השמש הראשי והפלא את מכותיי וראה גם לאית שבעבורי ואצא החוצה. הגשם פסק, אך השמיים עוד לא התהרו, האוויר לא צוחצח, כוכבים עין, עמוד השחר לא עלה, הרוחות המזיקות לא חדלו מהפיח. מאחוריי היה צל חיים, צל מעשים, צל אנשים, ולפניי חשיכה שבאורה, אורה שבחשיכה, הס. סוף הסיפור נדודים מאת יוסף חיים ברנר.